היי לכולם, ואנחנו נמצאים כאן בערוץ, ערוץ הריפוי שלי, ערוץ הריפוי השורשי, שאני שמחה כל שבוע להעביר לכם כאן סיפורים מהקליניקה שלי, סיפורים מהחיים, תובנות שלי, דרכים לראות את הסיטואציות בחיים שלכם באור חדש, אז אני מאוד שמחה שאתם מצטרפים אליי, והיום אני רוצה לגעת בנושא מאוד מאוד מיוחד, שנקרא הקשבה ונוכחות. הקשבה ונוכחות, ולמה זה? למה אני פתאום ככה מדברת איתכם על הדבר הזה? הסיבה היא שהשבוע פגשתי בשיחות ובככה מפגשים, גם האמת עם עצמי, ובשיחות עם אנשים, ואימהות, ובכלל אנשים שאני מדברת איתם, שהגוף פשוט יש לו שפה משלו, הגוף מדבר, הגוף כואב, הגוף משהו שם לא נוח, הצוואר תפוס, הראש כואב ומרגיש כבד, העיכול משהו שם לא בדיוק במקום ויש כל הזמן ברבורים, הרגליים פתאום, יש כל מיני דלקות, פטרת, יש דורבנים ברגליים, מה קורה פה? מה קורה עם הגוף שלנו שכל הזמן ככה שולח לנו אותות וסימנים? אז הנה, זה בדיוק מה שקורה. הגוף שלנו זאת מכונה מופלאה. זאת פשוט, אפילו לקרוא לזה מכונה זה ככה מקטין אותו, כי זאת מערכת, זאת מערכת פשוט מדהימה, אני למדתי על זה כמה שנים טובות באוניברסיטה, רק על הפיזיולוגיה ועל האנטומיה של הגוף, ועל כל מה שקורה שם בתוך התאים, באמת זאת ממלכה, אוקיי? והממלכה הזאת של הגוף שלנו כל הזמן מדברת איתנו. כל הזמן אנחנו מקבלים סימנים, אנחנו מקבלים בצורה לפעמים של... כאב, של מיחוש מסוים, של עקצוץ, של תחושת אי נוחות, של צמרמורת, כן, של חום, של קור, יש לגוף שפה משלו לדבר איתנו. ומה העניין, האם אנחנו מקשיבים? וזאת השאלה, האם אנחנו מקשיבים? האם אנחנו מצליחים באמת להיות פנויים ולשמוע את הסימנים ואת האותות שהוא שולח לנו? אתם יודעים, בכל מצב דרמטי שקורה, בין אם זה דרמה מאוד גדולה, או סיטואציה שכבר מחלה מתפרצת, או אפילו התביעה של הטיטניק, אני ככה לאחרונה חקרתי את זה יותר לעומק, היו סימנים לפני, היו התראות לפני, היו הרבה הרבה ככה סימנים איך היה אפשר למנוע את זה, או להקטין את הנזק, או פשוט רגע להיות קשובים ובנוכחות. אז... כמו שקרה בטיטניק אנחנו רוצים ללמוד מטעויות ואנחנו רוצים באמת לראות איך אנחנו יכולים כן לשמוע את הסימנים האלה ואיך אנחנו יכולים לתת להם אולי אפילו מענה בזמן אמת האם יש מציאות כזאת אז כן החדשות הטובות הן שכן אותם כאבי הראש שאולי חלקכם מתמודדים איתם מיגרנות שחוזרות וחוזרות על עצמם ושום תזונה ושום ספורט ושום מנטרות לא עזרו יש סיבה לכאבי ראש ויש סיבה שהאנרגיה מצטברת דווקא באזור הזה, מה שאני יכולה לומר מתוך ההיכרות שלי והעיסוק שלי בחמשת הגופים, בשיטת חמשת הגופים, שזה בעצם החלק המנטלי שלכם יותר ככה תופס מקום, המחשבות, התובנות, הניתוחים, כן לפעמים אפילו הביקורת ככה עצמית, אגב ביקורת עצמית הרבה פעמים מתרכזת מאוד בתופעות באזור הגרון, בעורף שתפוס, שקשה בממש אה, בעיות בבלוטת התריס, בדברים שממש מצטברים פה דלקות גרון וזה הרבה קשור באמת לאופן שבו אני רואה את עצמי, את הפעולות שלי והביקורת הגדולה הזאת שיש הרבה פעמים מאוד מאוד מעיקה ויוצרת אפילו כאבים בגוף ואם כבר דיברנו על תעוקה, אז כתפיים, כתפיים, אני ככה נותנת לכם דגימות של אזורים שהם מאוד השבוע הם היו משום מה ככה מאוד מאוד אופייניים והרבה אנשים דיברו איתי עליהם. אז אזור הכתפיים, כמו שאנחנו יודעים, אני לוקח את הכל על הכתפיים שלי, או אתה או את לוקחים את הכל על הכתפיים שלכם, ואז מה שקורה, שקורה עומס. קורה עומס, תראו אפילו, נסו לדמיין בראשכם כמו, כמו איש ענק שלוקח על עצמו את כל כדור הארץ, את כל כדור הארץ ומחזיק על הכתפיים שלו. וואלה, כבד מאוד, נכון? אז מה הפלא שמופיעים שם כאבים? מה הפלא שמופיעים שם ממש מחושים ואפילו אזור כזה שהוא תפוס וקשה מאוד לנוע? כל זה קורה כי אנחנו ממש מתוך אמונה מסוימת על עצמנו. שוב, לא כל אחד לוקח על עצמו את כל העולם, אבל מי שיש בו את זה, יש בו אמונה שורשית על עצמו שאולי אני לא מספיק טוב, אני חייב להוכיח לעצמי, כן? אולי אם אני אקח על עצמי את הכל אז יאהבו אותי, יש שם כל מיני סיבות שמסתתרות בתת עמודה שלנו מאחורי אותה, אותו דפוס התנהלות, שאגב אפשר לשנות אותו, את הדפוס וגם כמובן את האמונה השורשית. בסופו של דבר הגוף שלנו סובל מאוד ואנחנו לא תמיד קשובים לו בזמן ואני מתכוונת לקשובים בזמן זה ממש להרגיש את הכאב ולראות בזה סוג של סימן ראשוני. כמו אנחנו לא רוצים לחכות לאמבולנס כדי כבר שיקחו אותנו כן לטיפול נמרץ, אנחנו רוצים לזהות את הדברים כשנמצאים בווליום הנמוך שלהם, כשרק משהו מתחיל קצת לגרד, משהו לא נוח, כן, כבר יש אפשרות ליצור קשר עם הגוף ופשוט לדבר איתו. ואולי רגע לפני השיחה איתו, לקחת פשוט נשימה עמוקה ולקחת לעצמכם את הזמן. לקחת לתחום לעצמכם מקום וזמן נוחים לנוכחות. ובהתחלה אולי זה יהיה לכם מורכב, כי אתם לא רגילים. מה, לי מגיע לקחת חמש דקות בשבילי כדי לנשום? מה, אני יכולה פשוט לצאת עכשיו מתוך כל האנדרלמוסיה הזאת בבית עם כל האלף ילדים פה, לעשות סיבוב בשבע דקות הליכה סביב הבית שלי ופשוט להיות עם עצמי ולהניע את הגוף? מה, אני יכולה פשוט לקחת איזה שעתיים וחצי ולנסוע לים? כן. בהחלט כן. ולמה למה כן? כי מה יקרה אם לא? מה יקרה אם לא? בואו נראה. מה יקרה אם לא? ניתן כמה תסריטים. אם לא, אז מה שיקרה? שכל העומס המחשבתי, הרגשי, הסביבתי, באמת נופל עלייך, או נופל עליך. ונופל הכוונה שאתה מרגיש, או את מרגישה, שזה כבר כבד. זה כבר כבד, יש אנשים שדיברתי איתם השבוע שיש להם קוצר נשימה מרוב שאין להם אוויר, אין לי אוויר בחיים שלי כבר, אני כבר ככה, זה כבר הגיע לי עד פה, יש אנשים שבחלומות שלהם מופיע שהם טובעים, שהם ממש טובעים או שהילדים שלהם טובעים, ואגב ילדים זה לא אומר שעכשיו מישהו מהילדים חס ושלום זה מה שהולך לקרות או שזה מה שקרה, אלא הרבה פעמים זה כמו הילד שלנו הפנימי, אותה אותו קול פנימי, כן, שכן רוצה רגע את החופש ולעשות רגע מה שבא לי אפילו לכמה דקות, אנחנו לא נותנים לו הקשבה? הוא מרגיש שהוא תובע. הוא מבחינתו תובע. זהו, תבעתי. אז היות ואנחנו ביום-יום לא יכולים לתת לזה את ה... ממש את התמונה, את, המ... את המשמעות, הרבה פעמים זה מופיע לנו בחלומות. שימו לב לחלומות שלכם ולמה הם מספרים לכם ומה זה מסמל בשבילכם שאני תובע, כן, למי שזה אולי קרה. או מישהו מהיקרים eh, שלי טובים, או הילדים, יש לה כל משמעות וכדאי, כדאי להיות קשובים. אז כן, זה יכול להתחיל פשוט בשבע דקות הליכה מסביב לבית, זה יכול להתחיל בדקת הקשבה לעצמי, לבוא, לסגור את הדלת בתוך חדר, בתוך הבית עם כל ההמולה, ופשוט לעשות את זה, לקחת נשימה, לשים יד על הלב או על הבטן או איפה שבא לכם. ולקחת נשימה עמוקה מאוד מתוך מחשבה ורצון להיות נוכחים כאן ועכשיו. ואז מה שקורה, שהאנרגיה מהראש לאט לאט יורדת, כל המחשבות, יורדת לאזור של הגוף, ממש, הגוף מתמלא באנרגיה. וכשהגוף מתמלא באנרגיה והראש קצת מתרוקן, אז וואו, יש לנו יותר אפשרות להרגיש, יש יותר מקום להרגיש ולתת מקום גם לרגשות. והמחשבות כבר לא כל כך מציקות, או לפחות פחות, ואם נעשה את זה אולי עשר דקות ביום, ואם נעשה את זה אולי שנה ככה מיוחדת כזאת שאני פעם לקחתי לעצמי, <laughs> יצא לי שעה, רציתי להגיד שעה, אבל יצא לי שנה, וכן, בואו רגע נגלוש לזה, הייתה לי שנה בתקופה של האוניברסיטה, שפשוט לקחתי שנת חופש מהאוניברסיטה, וזה היה שנת חופש מהחיים, כי... מאז הגן פשוט לא עצרתי לרגע, לא עצרתי לרגע. גן, בית ספר, צבא, אוניברסיטה, לא היה שם שום טיול באמצע, כלום, פשוט אוטוסטרדה. ובאמת, אחרי שנה ראשונה של הלימודים, וכל המבחנים של הריפוי בעיסוק, וואו, קרה לי משהו שגרם לי פשוט לעצור, ואמרתי, יוא, איזה הזדמנות. ולקחתי שנה, שנת חופש מהאוניברסיטה. אז כן, יש כזה דבר, והשנה הזאת הביאה לי רק טוב לחיים שלי, למדתי ריי, כי למדתי ריפוי באמצעות אנרגיה, גיליתי מלא מלא דברים, שאלתי את השאלות של החיים, בשביל מה בכלל אנחנו חיים? כן, זה עוד דבר שקורה כשלוקחים נוכחות. פתאום אנחנו מצליחים לשמוע את השאלות המהותיות על החיים. בשביל מה אני בכלל חיה פה? מה המטרה שלי בחיים? בשביל מה אני שולחת או לא שולחת הילדים שלי לבית ספר? אולי יש דרך אחרת? בשביל מה עובדים? בשביל מה הכסף? מה אני רוצה שיקרה לי בתוך הבית, בתוך הלב? כל מיני שאלות שאנחנו לא נותנים להם מספיק מקום בחיים שלנו, מתחילות לצוף. וכן, הרבה פעמים אנשים מדווחים על גם כאבים שמתחילים יותר לצוף. כאבים מתחילים לצוף, כאבים לא מודעים, פתאום מתחילים לצוף, פתאום וואלה, כל הצד השמאלי שלי, וזה קרה כבר לכמה אנשים השבוע שאני בקשר איתם, כל הצד השמאלי, ש... פשוט כואב, איך זה יכול להיות, גם הרגל, גם היד, גם האוזן, גם ה... הכול בצד שמאל כואב, כי צד שמאל, אם מסתכלים מבחינה אנרגטית, צד שמאל זה החלק שלי הפנימי יותר, אני מול עצמי. וצד ימין זה החלק שלי מול העולם המוחצן יותר, וכן, כשאנחנו מתחילים לתת תשומת לב לפנימיות, אז היא מתחילה אולי לכאוב, או היא מתחילה לתת אותות, או היא מתחילה, פתאום אנחנו מתחילים לראות מה קורה שם. אז גם אם זה כואב, אוקיי? כואב. כאב, מה עושים איתו? וואו, על זה אפשר לעשות 15 סרטונים ברצף, <laughs> בתור מי שעברה לידות בית. כאב, נושמים לתוכו. נותנים לו מקום. אפילו יש רגעים שהודיתי עליו, ממש, כי כאב זה אומר שקורה פה איזשהו תהליך של לידה מחודשת. לא מכירה לידה שקרתה בלי כאב, לא מכירה כזה דבר, לא לידה שפיזית ולא לידה גם של יצירה, של משהו חדש שנולד. אתם יודעים שהדברים, ההמצאות הכי גדולות, קרו ונולדו אחרי משברים? לכן משברים, כמו המשבר עכשיו שעברנו, כמו של קורונה, ההמצאות הכי גדולות קרו בהיסטוריה, שמעתי על זה השבוע הרצאה, ההמצאות הכי גדולות בהיסטוריה קרו אחרי משברים גדולים, האנשים היצירתיים, שם אני דקת להם בננורה ואומרים וואלה, משבר זאת הזדמנות, משבר זאת הזדמנות, אבל אם אנחנו לא קשובים, אנחנו לא נזהה בזה הזדמנות, אנחנו רק... נקלל את הרגע שבו הקורונה הזאת נפלה עלינו ודיברתי על זה בווידאו הקודם, כמה זאת יכולה להיות ברכה. אם אנחנו רגע נקשיב למה באמת המסר של הדבר הזה שבא על החיים שלנו ואיזה שינויים הוא עשה ואני מתמקדת שוב בנושא הנוכחות וההקשבה. זה כלי מאוד חזק, תנסו אותו פעם ביום, פעמיים ביום, כמה שאתם יכולים, דקה, שתיים, עשר, אוקיי? שעה. אני כמה פעמים בשבוע בים, יש לי שם הקשבה ונוכחות מלאה שלי עם עצמי, שלי עם הטבע. גם במהלך היום, אפילו שאני פה עם הילדים, אני לפעמים לוקחת רגעים, נכנסת לחדר הטיפולים ועושה עם עצמי כמה נשימות עמוקות, וזה מחזיר אותי לתלם, גם אם יש סביבי עוד הרבה מאוד עיסוקים. וכל זאת, כל זאת ועוד, אנחנו נלמד בקורס הקרוב. יש כמה אפשרויות ללמוד את הטכניקות האלה, בין אם זה בטיפולים הפרטניים שלי בווידאו, או בקרוב גם פרונטלי, בין אם זה איתי בים, בין אם זה בקורס הבא שנפתח לנשים, בקרוב בקרוב ממש, ב-15 לשישי, זה בעצם קורס שנקרא אנרגטיקה, והוא נפתח במיוחד לנשים שרוצות להיות יותר קשובות לתחושות הבטן, לתשוקות שלהן, לכאבים אפילו שלהן, למה פתאום יש לי בעיות עיכול? כן, על זה עוד לא דיברתי. בעיות עיכול הרבה פעמים מופיעות במעברים. כשאנחנו נמצאים במעבר ממצב למצב, יכולות להופיע בעיות עיכול. או כשאנחנו מקבלים אינפורמציה שאנחנו עוד לא מספיק מעכלים אותה, או לא מספיקים לעכל אותה, או שאנחנו רצים יותר מדי בקצב, יש בעיות עיכול. הרבה אנשים בזמן קורונה פנו אליי עם בעיות עיכול. וכן, הם משתמשים בכל מיני אמצעים, בין אם זה תזונה או חוקן או כל מיני... אני אגב מאוד ממליצה על חוקן קפה, והמלצתי על זה לכמה אנשים, ואני ממשיכה ללוות. אבל אני רוצה לומר לכם שזה כלי עזר. כי אם אנחנו לא עולים על הדבר שגרם לאותה בעיית היקול להופיע, לא אם אנחנו לא עולים על הדבר שגרם לאותה בעיית היקול להופיע, לא אז מה שקורה זה שזה חוזר. וזה מה שאני ראיתי שקורה. בכל הקליניקות האלה של הניקוי מעיים שהייתי ועבדתי בהם אותם האנשים עם אותו עיכול חזרו אותם האנשים עם אותה עצירות חזרו אז כן, ניקינו להם 30 ליטר, ב-30 ליטר מים סירקולציה מלא מלא רעלים אבל בעיית העיכול לא נפתרה, לרוב היא לא נפתרה כי לא נגענו בשורש לא נגענו בשורש, לרוב אני אומרת כי לא כולם גם חזרו אחר כך להמשיך והרוב גם לא נוגעים בשורש, אבל... בשורש אפשר לגעת, כמו שאמרתי לכם, פה זה ערוץ הריפוי השורשי, בשורש אפשר לגעת רק אחרי שעוברים את השכבה הראשונה של להסכים, להיות קשובים ונוכחים לגוף שלנו, שזה המעטפת הראשונית בכלל. המעטפת הראשונית לעולם הרגשות, לעולם האמונות, וגם לייעוד שלנו, שלזה מגיעים רק אחרי שאנחנו ככה מנקים את רעשי הרקע ויכולים לשמוע. ואגב, אנשים שיש להם בעיות בהחלטיות, והם לא יכולים פתאום, בעיות רגליים, כן, כאלה, כבדות ברגליים, אני לא יודע על ללכת. לאן עליי לפנות? רגליים זה סמל להליכה. זה מופיע כי הרבה פעמים היכולת שלנו להחליט היא מתוך זה שיש בנו כל מיני קולות, ואנחנו לא מצליחים לשמוע את הקול הפנימי, הקשוב, עם הרצון המדויק, שככה יודע לאן הוא הולך. אז הקשבה ונוכחות יכולים לעזור. אז באמת שלב ראשון זה לתת לעצמנו זמן, מקום ואוויר, לנשום רגע, אוקיי? ואז באמת להניח יד איפה שבא לכם בגוף, לפעמים זה באזור של החזה, לפעמים זה באזור של הבטן, ופשוט להיות נוכחים, לעשות צריקה על כל איברי הגוף. יש לי תרגיל הקשבה ונוכחות מאוד מיוחד, מוקלט, שמי שמרגיש שזה ככה כבר הזמן שלו, יכול לבקש ממני ואני אשלח לו באהבה ממני. אני מקווה מאוד שקחו את הטיפ הזה לחיים שלכם. קחו את הטיפ הזה לחיים שלכם. הוא עושה ממש מהפכים בחיים של אנשים, הוא עושה מהפכים בחיים שלי, ממש מהפכים גדולים. ואם אתם צריכים קצת יותר הכוונה ועזרה, אז אני כאן גם כמובן לשיחה, גם לטיפולים, גם למענה על שאלות. אתם יכולים לכתוב לי כאן בתגובות שאלות שיש לכם על הסרטון הזה. מאזורים בגוף שהרגשתם בהם איזשהו כאב ואתם לא יודעים לפרש מה זה אומר, תשאלו אותי בכיף, אני אענה לכם, אפשר כאן, אפשר בפרטי. ושוב אני מזכירה על הקורס אנרגטיקה שנפתח אוטוטו, זה בעצם מסע קבוצתי לנשים של 40 יום, 6 שבועות של הקשבה ונוכחות לגוף, של חיבור לתשוקות שלנו, של ממש ככה אנרגטיות וחיוניות. שתתחיל לאט לאט ממש לבעבע לפרוץ מכן בהדרגה, בקצב ובמינוי הנכון עם הרבה מאוד תרגילים שלי, עם ליווי אישי, עם וידאוים שכבר הכנתי לכם כאן ממש בחדר הזה, אני עושה הקלטות מיוחדות. אני מזמינה אתכם להצטרף, ההרשמה היא עד ה-12 לשישי בשעה 12 והקורס מתחיל ב-15 לשישי בתשע בערב. אני מחכה לכל אחת ואחת מכן שמרגישה שזה נוגע לה ושרוצה ככה יותר ממני בחיים שלה. ולכל הצופים האהובים שלי, לכל המנויים היקרים שלי, תודה רבה שאתם ממשיכים לשלוח לי תגובות חמות על הסרטונים. אני כל כך שמחה לעשות את הערוץ הזה כאן וכל שבוע לצלם לכם טיפים מהחיים, טיפים מהחיים המתרפאים והבריאים. ואני כאן בשבילכם, יש לכם כל שאלה, תשלחו לי. ניפגש בסרטון הבא בעוד שבוע, אוהבת אתכם מאוד. תצליחו.